תראי לי. לא, לא, זה גדול מדי, ככה זה יווני. קטן, קטן, ערבי. אברהם, תחליש. מה שעשית מהרבים את זה, ארצה. באמת, גברנירה, את מלמדת אותי סלטים, אני אומרת לך שזה הגודל, קטן, קטן. ותערוך את השולחן, אני ביקשתי שתערוך את השולחן. כל כך קשה לערוך שולחן. אני לא מבין בשביל מה. אפשר עכשיו שיזמת מלכת אנגליה. ערבי, זה מה שהתכוונת לומר. כולה הזמנו ערבי אז שיוכל על הרצפה. חתיכת גזען. אני גזען? אני מבקש שאני אזמין לך ערבי לשישי, עכשיו אני גזען? ותוציאי את השתייה מהאוטו. לכל אחד נורא קל להגיד רוצה שלום, רוצה שלום. אבל קוראים משהו בשביל שלום? לא, לא, מה פתאום? שאני אוציא את השתייה מהאוטו בשביל הערבים? לא, לא, חס וחלילה. והנה אני עומדת כאן מהבוקר על הרגליים כמו כלבה, חותכת סלט בשביל השלום. חודש של פעילות מבצעית נונסטופ. אני כבר חודש לא ישנה. כן, גם יובלי, אין יום ולילה. לא, אבל אצל יוני זה כל כך מובחר וסודי, שכבר מה שאמרתי לך עכשיו, יותר מדי. באמת שחודש לא ישנה. יש לך מזל, תאמיני לי. יובלי מדודבן. זה כל מה שאת שומעת ברדיו. עצרו, חיסלו, עניינים, זה הכל עוד. אני חצי שנה לא עצמתי. מה את אומרת, גברת נירה, ואת חושבת שאני לא עושה את כל מה שאת שומעת בחדשות? באמת, אבל אצלו זה חבר'ה איכותיים, כולם בוגרי מגמות ריאליות, נורא הומניים, יודעים לשמור על צלם אנוש. הנה, רק לפני שבועיים, בזמן שחבר שלו במחסום, תלש ערבים מהמכונים. יוני לעמד מאחורות, אז הם פרצופים מצחיקים ככה בהומניות לילד שלא יפקה. לא כמו הבארות מגולני. נו יופי, את באה להשוות. יובלי אמר לי שהוא לא יצא מהבית בסוכלות בכיס. מה זאת אומרת? שבוע שעבר הם השתלטו על בית, ויובלי סיפר לי בעצמו. מה שנפל ונשבר בלי שיופי סליחה. מה שבלגנו החזירו למקום. וזה עוד ילד שרגיל שכל החיים רוצים לך ומסדרים. ובזמן שחוקרים את האבא, מי שנותן לילדים סוכריות, כדי שלא יפנה לגדול לשנוא יהודי. תאמיני לי, חבל שלא כולם ככה. עכשיו דברים? אני אפילו לא רוצה לדבר על זה. לא, בדיוק, בשביל זה עשית עבודי לבן הבן הראשון. היה נהדר. באמת? מה היה? היו חנן יובל ודגרוזה וגרוסמן, תראה איזה קטע נהדר. אוי, שאני מתה על גרוסמן, כמה חבל. בטח, חבל של הבת. תאמיני לי, אני כל כך רציתי לבוא, מה, אני כבר הייתי עם רגל אחת בחוץ, אבל היה לי תור לציפורניים, לאוגניה, תראי, עשתה לי בנייה, אבל לא רואים שזה לא אמיתי, נכון? אוי, שכחתי לספר לך, אצל מיכלי זה מקלט, תינוק מקלט ונראית נהדר. אתה ממש פורחת. כן, גם יובלי פורח. אין פה. טוב, תודה, חבל. רגע, אני אגיד שלום. אין צורך. אין חבל. שלום. שלום. אהלן, אהלן. כיף חלק. ציפי. נירה. זו חברה שלי נירה. היא הכל אומרת שלום והולכת. נעים מאוד, ציפי. אבנה. סליחה? איך קוראת לי? לא, השם שלי הוא אבנה. טוב, ביי. כנסו, כנסו, שבו, שבו, sit down, please. sit down, כן. איך הייתה הדרך? עשו לכם בעיות? מה? לא, כי פשוט יש סיפורים איומים על המחסומים. זה נורא. מה יש למחסומים? ציפי, ואין בטירה. אין בטירה? איזה יופי! ממש נהדר, אתם יכולים ממש ככה להסתובב לכם חופשי. נהדר שלך על איילון, שיגעון. לא, כי זה באמת, זה נורא, מחסומים, זה נורא. הנה, רק שבוע שעבר, הייתה הפגנה עם חנן יובל ודייוויד ברוס, אני ממש נורא רציתי ללכת. אבל היה לי תור לציפורניים, תראי, עשתה לי בנייה, אבל אני רואה שזה לא אמיתי, נכון? תראה, היה לי. אני רואה שאת כוססת. טוב, אצלכם בי את הכי אפשר, זה נורא מגביל עם המסיק זיתים וכל זה. אוי, חבל שלא ביקשתי מכם להביא לי ככה שמן זית כזה או טבעי שאתם מכינים. חבל שאברהם לא אמר לי. ציפי, בן בטירה. נהדר.
בלי מחסומים. הנה, הכנתי לכם תקרובת על הכיף כיף, הנה. זה מג'אדרה, וזה סלט קטן קטן, כמו שאתם אוהבים, מכינים וזה. וזה, אוי, זה נהדר, זה חומוס מאבו חסן, גם הוא ערבי. בטח לא יודעים כמו שהחומוס שאת מכינה, הבלה. מה שתגידי, את חייבת לטעום. אני לא אוכלת חומוס. למה? מה? איך אמרת השם של ימברך? חומוס. תגידי. חומוס. תגיד אתה. חומוס. איזה יופי. וואו, ממש נהדר, ממש כמו פיוט, ממש שירה, אותנטי, כל כך אותנטי. אצלכם זה נשמע יותר טעים ממה שזה, את חייבת לטעום. לא, צום. מה, צום עכשיו? אנחנו ברמדאן. אבל זה רק עד נץ הכוח. תתאמי. ציפי, שקיעת החמה. אני בטיפול הומופתי. אסור לי לאכול קדניות. איזה יופי, איזה נהדר לקטע שככה. שיש אצלכם מודעות. איזה יופי. למה? לקדניות. אברהם, אתה מוכן רגע לבוא אותי למטבח? מתי אני עוזר במטבח? בוא. תאכלו, תאכלו. אמרת לי שתביא לי ערבים. הם ערבים? ערבים אויבים, כאלה שאפשר לעשות איתם שלום, לא מאופטים. אני אומרת לכבוד. כשאני אומרת לי לאכול בבית, אין לא עדים לפתוח שולחן. את כתבני, נעביר את זה ואחר כך נלך לצורך במסעדה. נראה לך שאת דובה הזאת אוכלת סלט קטן קטן. אני בירה? כן, כן. באמת, אברהם. יש גם המון שטיח קלה, תרגיש בנוח. לא, זה בסדר. אם כתוב שלא, אז לא. גם אני אומנם לא שומרת שבת, אבל גם לא מבשלת גדי וחלב אימו. אל תרגיש לו נוח. אוי. סליחה, סליחה. אני יכול לשתות בירה, גברת ציפי. אבל כתוב אצלכם. אנחנו נוצרים. איזה יופי. לא יודעת איזה שבאום אל פחם יש מחבלים, ערבים ונצרים. זה יופי, ממש כמו בבית לחם. מה, אנחנו קנינו פעם שידה עתיקה נהדרת בבית ג'אלה. מקסימה, באמת. נו זאתי שאחרי זה גירדתי אותה ועשיתי ראש בתכלת. ציפי, בית עתירה. נהדר, בלי מחסומים. הלו? מה? אבא, מתי טלוויזיה? מה קרה? מה, בחברון? מה, מה? אני לא שומעת, אדוני, אני לא שומעת! לא, הוא שמע הרבה מאוד כדורים. הפגיעות הן רבות והמטווח קצר מאוד, כלומר, מה שמעלה את החשד שהמחבלים ביצעו וידאו הריגה. צעד הריגה. תאמין לי, זה בסדר גמור. אין לך מה להיות בחוץ.
אמרתי את זה כבר מיליון פעם. אנחנו במלחמה פה, הם מבינים את זה. אנחנו במלחמה. ונהרגים ילדים. מה לעשות? הם לא הורגים לנו ילדים? הורגים. הורגים, הורגים. אנחנו במלחמה פה. אז אין לך מה להרגיש. זה... רוצה מסטיק? כן, כזה. יש קוליות נראה לי. לא תודה, אני אלרגי לפרי אדר. זה לא באמת פרי אדר, זה בכאילו. כך תרגע תהנה. אבל תרק אותו לפני התחקיר, או שתיבלע אותו, איך שאתה רוצה. אנשים מתים.
זאת לא אשמתך וזאת לא אשמתי וזאת גם לא אשמתה. ככה זה במלחמה. מתים גם ילדים. צעירים. צעירים. תחזור